טוב, שלום לכולם, היום אני רוצה להראות לכם איך אני מכין סביך, אחד המאכלים האהובים עליי. הקטע המשמעותי זה קצת הקטע שאני הולך לשים עליו דגש בווידאו, זה איך להוציא את המרירות מהחצילים. ושאר הדברים יותר פשוטים, אבל בכל זאת אני ככה צילמתי אותם ואראה לכם אותם. אני עוד אגיד שאת החצילים, את הסביך, אתם יכולים לשמור להרבה זמן את החצילים המתוגנים, לשים אותם במקרר ולהשתמש בהם גם יום, יומיים, אפילו שלושה ימים אחרי. טוב, אז הכל מתחיל עם, כמובן עם חציל, אנחנו מקלפים אותו, אפשר להשתמש בקולף של תפוחי אדמה, אפשר גם סכין. חותכים אותו לחתיכות בינוניות, כמו שאתם רואים, לא דקות מדי, לא עבות מדי, אם כבר עושים טעות, עדיף שהטעות תהיה לכיוון הדק יותר מאשר לכיוון העבה יותר, אוקיי? סיימנו לחתוך, השלב הבא זה, יש לי פה מים, אני שם בפנים מלח כמה, אני יודע בערך כף, שתי כפות מערבב, וזה הדבר שבעצם מוציא מהחצילים את המרירות. אני שם פה חציל, דואג שהם לא יהיו, כמו שדואג שהם יהיו מופרדים, שלא יהיו צמודים אחד לשני, זה כמובן בילוך מהיר, וזה השיטה שבעזרתה מוציאים את המרירות מהמים, את זה אני משרה בערך משהו כמו שעה, שעתיים. אני שם מעל צלחת, ועל הצלחת אני שם איזושהי קערה נוספת, או זה משהו, זה משקולת. עכשיו נוכלים סלט. עגבניות, עם אותם. מלפפון, קבל את אותו טיפול כמו העגבניות. פלפל חריף, לא חובה, אבל אני אוהב, אז אני שם לימון, מערבבים קצת את הסלט, בינתיים אני מרתיח ביצים גם, מאוד פשוט, אש בינונית, טחינה, אני מתכוון, טחינה זה אפשר להוסיף מים, מלח, לימון, שום, אבל במקרה הזה חשוב שהיא תהיה נוזלית כזאת כדי שהיא תיכנס לכל הפינות בפיתה. זאת הנוזליות המתאימה. אחרי שעתיים אתם יכולים לראות שככה נראים המים, כל הדבר הזה זה המון מרירות שיש בחציל, ואני שופך את המים, חוזר בחזרה עם החצילים, ומה שלא הראיתי לכם בתמונה זה שסחטתי אותם, כלומר הגרפתי אותם עם האגרוף שלי וסחטתי את המים בעדינות. ואחרי שאני עושה את זה, השלב הבא זה לפתוח את החצילים ככה על הקרש, לתת להם טיפ-טיפה להתייבש, ומפה הם יעברו לטיגון. אני משתמש כאן בצ'יפסר, אבל אפשר כמובן להשתמש במחבת עם שמן, לדאוג שהחצילים מבושלים מכל הצדדים שלהם, צריך להפוך אז להפוך. כשאני מוציא אני מנער טוב-טוב כדי שלא יהיו שאריות של שמן, ואני שופך את החצילים, שם אותם על נייר סופג. בהקשר הזה אני עכשיו אגיד לכם, תיזהרו, יש ניירות סופגים שיש בהם גם קצת מין כזה סבון שישרו בתוך הנייר. אז שימו לב, אני פשוט אומר לכם את זה כי פעם אחת הייתה לי את הטעות הזאת, שימו לב. אתם כמובן רוצים נייר בלי זה. אז זהו, יש לי כאן תפוחי אדמה מבושלים, שזה לא הראיתי אבל עשיתי. יש לי כאן ביצים, יש לי פה את הסלט ואת הפיתות, רצוי פיתות כמה שיותר טריות, כמובן ככה זה יותר טעים. זהו, זה המנה. כמו שאמרתי, אפשר להוסיף גם אמבה, אפשר להוסיף פטרוזיליה, אפשר להוסיף בצל, מלפפונים חמוצים, מה שאתם אוהבים שיש לכם בסביך אתם יכולים להוסיף. זה הדבר הבסיסי, המנה הבסיסית. אתם יכולים לשים את החצילים במקרר, לעשות את זה גם למחרת, יומיים אחרי. מנה שאני מאוד מאוד אוהב, עושה אותה ככה מדי פעם, אז תהנו, שיהיה לכם את אהבה.